זה אחד מהמקומות הכי מסוכנים בעולם, עמק המוות בקליפורניה. קורא לוי, תפוך למשפחה ותסוקר. בין היתר, עמק המוות מזוהה כאחד המקומות הכי חמים בעולם. וכמה הוא חם אתם שואלים? ב-1913 בעמק המוות תיעדו 56 מעלות צלזיוס. מאז ועד היום זה נחשב הטמפרטורה הכי גבוה שתועדה אי פעם בעולם על פני כדור הארץ. ולמרות שבמהלך היום חם שם בצורה מטורפת, בלילה הטמפרטורות שם יכולות להגיע למינוס 10 מעלות. למרות שזה לא כזה קר, אבל אם אתם מתכננים יום שלם שם ואתם מתקיים שם בלילה, זה כנראה יגמור אתכם. ואם הטמפרטורות לא יתפסו אתכם שם קודם, השערות המטורפות יתפסו עם הכמות ברקים הכי גדולה בעולם, והצפות הכי גדולות בעולם כמובן גם כן. ובעמק המוות מתועדים כל כך הרבה מקרים של מטיילים שהלכו ולא חזרו, ואנשים שפשוט מצאו את מותם במקום הזה. לדוגמה, המקרה של אלכס יוצא הצבא ובת זוגתו אמילי שיצאו לטיול קמפינג בעמק המוות. אני לא יודע מי יוצא לטיול קמפינג בעמק המוות, אבל זה מה שהם עשו. ולמרות שהם היו מטיילים מנוסים, הם תכננו טיול של יום אחד, אבל הם לא חזרו אחרי הלילה. אז שלחו אחרי משלחת חיפוש שחיפשה אותם בכל המדבר, שזה יותר מ-8,000 קילומטר רבוע. לאחר 3 ימים של חיפושים, מצאו את הסוברו שלהם נטושה באמצע המדבר עם 3 הכלבים שלהם בפנים. בדרך נס, 3 הכלבים האלה יצאו בחיים. אבל בני הזוג לא היו שם. הם השאירו פתק למחפשים שיש להם מים למשך 3 ימים והם הלכו לחפש עזרה. ואחרי כמה שעות של חיפושים, אמילי נמצאה חיה עם פציעה ברגל באיזה מערה, וחבר שלה לא נמצא עד היום. וזה למה עמק המוות הוא אחד מהמקומות הכי מסוכנים בכדור הארץ. אם אהבתם, רוצים שאני אעשה עוד סרטונים מעניינים כאלה על כל מיני דברים, תגיבו אותם למטה ואני אעשה עליהם סרטון.